צהריים טובים לכולם. אני שמח להיות פה שוב, הפעם מהצד השני, בפרויקט המקסים של 555. קודם כל, להגיד תודה רבה שוב לצוות 55 על המיזם ועל האכסניה הנהדרת. והיום אני רוצה להציג את ויטלי עזרין, שהוא אומן במה, יוצר בתיאטרון, מדריך ליצנות, ליצן רפואי ומשמח הרבה לבבות של ילדים, ואחד מהמייסדים של תיאטרון דווי בתל אביב, והוא ידבר איתנו היום על תיאטרון, תרבות, עתיד וזהות. אז הבמה שלך, ויטלי, כיף לראות אותך. איזה כיף, תודה רבה. תודה רבה על ההזמנה, ותודה רבה על ההזדמנות בעצמי לחשוב על הדברים האלו, שהמיזם הזה קשור. עתידנות, או מה הולך להיות. אז כל הזמן הזה שאלתי גם את עצמי, מה בעצם, מה אני רוצה להגיד. אה, אז אני הזכרתי כמה דברים שהם קשורים למה שאני מבין, למה שאני שוהה בו, זה תיאטרון, וזה כחלק מהתרבות, וכן, אמרתי את זה. אז אה, קודם כל אני רוצה להגדיר כמה דברים שלמדתי גם מהדוברים אחרים בסדרה הזאת, זה שצריך קצת להגביר את העניין הזה של העתיד, ואני סביר להניח שאני אדבר על עתיד במובן הזה שבו אנושות זה אנושות כמו שאנחנו מבינים אותה, כי זה מאוד קשור לעניין של תיאטרון ובכלל תרבות, כי זה איך שאנחנו תופסים את עצמנו, את האנושות. ובתוך זה, אם אני כבר אזכיר את העניין של, את המונח של ליצן, אז, אז זה עניין של מוסכמה, שבירה של המוסכמה, וכיוצא מזה המובן של זהות והגבולות של זהות. מה זה, איפה אני מתחיל, איפה אני מסתיים, כאיזה קונספט אנושי, ולאן זה הולך. אז אני לא יודע לאן זה הולך, אבל אני יכול לדמיין אה, כמה אפשרויות, או מה יכול להיות טוב אולי בעניין הזה. אה, עד כאן, כן. אה, אז אוקיי, דברים שהם, קודם כל תיאטרון, אני, אני משער שלהמון אנשים זה אומר דברים אחרים, כמו אנשים עומדים על במה ומדברים טקסט, למשל. אז נגיד יש קונספט של תיאטרון קלאסי. אני אתייחס לתיאטרון כמקור יחסית עתיק של פולחן. זה צרכי פולחן של אנושות. הם בזמנים הקדומים דובר על אפילו קורבן, פולחן של אלים, פולחן של, היום יש פולחן של אנושות, פולחן של אנושיות, פולחן של רוחניות, פולחן של בריאות, וזה כל מיני צרכי פולחן של אנשים. ובאיך שאני חווה את השיח של תמיד, של בן אדם, הוא גם שואב אל עבר גבול המוגבלות, אל עבר הגבול של אל משהו שהוא מושלם, לשלמות. אוקיי? הוא שואב לשלמות, אם כי לא בטוח אם ניתן לבן אדם להגיע לשלמות, כי הגדרה של בן אדם
לפחות איך שאני מבין את זה מתוך התפיסה שלי, זה מישהו, זה רצף של תקלות. ולכן גם במדע של תקלות יש את עניין המחקר והעתידנות איך אנחנו ניגשים מזה. אז בשבט הקדום אנושי, כנראה לפני שהציביליזציה הפכה להיות ציביליזציה, אלא כשהיו שבטים והיה היה ראש השבט והיה שמן של השבט, והיה בגדרה זו או אחרת היה את ליצן. אז כל אחד טיפל בצרכים אחרים, אחד ידע מה לעשות, למי להרביץ, אחד דיבר עם הישויות והגדיר איך צריך, ואני לא סגור, אבל אם מדברים על ליצן, אז בדרך כלל מישהו עושה רוצה לעשות מה שצריך, אבל בפועל עושה לא כמו שצריך. ובזה כנראה נתן דוגמה שזאת אומרת אל תתייאשו, יש גרועים מכם. זאת אומרת איזשהו קונספט כזה הוא כמסתבר מאוד מאוד קדום, והוא כי זה קונספט מאוד אנושי. מה זה ליצן? לפי הגדרה כלשהי מודרנית, כמובן יש לכל ליצן יש הגדרה משלו, אבל ליצן זה ישות אנושית, זאת אומרת זה אנושי, דמות אנושית ללא מסגרת חברתית. זאת אומרת שבמסגרת חברתית אני יודע איך צריך להתנהג ומה אסור ומה מותר, אבל בתוך אני הפרטי שלי לא בטוח שאני מבין איך זה עובד. זאת אומרת, אני לא יודע. אז ליצן זה מישהו שזה בן אדם בסך הכל, הוא לא משוגע, הוא בריא והוא כמו כל בן אדם, רק הוא לא לגמרי מבין איך המנגנון החברתי הזה עובד. ולכן הוא כל הזמן נתקל בתקלות, והשאלה של המנגנון החברתי והנורמות והקודים זה משהו מאוד יחסי, מאוד משתנה. יש פה כל מיני רבדים של ערכים, אתיים, דברים שהם תלאי תרבות או טוב או רע נצחי, לא חשוב לנו כרגע. מה שחשוב זה שתיאטרון זה גם פולחן, זה בסך הכל איך שהבן אדם מתארגן לראות את עצמו מבחוץ, ויש לזה, יש אנשים שמקדישים את החיים שלהם להבין את ההתנהגות הבן אדם מחדש, את הדרמה, בעיקר הדרמות שלו, וכיוצא מהדרמות יוצא גם הקומדיה, כי כמו שצ'רלי צ'פלין אמר, טרגדיה מקרוב, מה? כן, הוא אמר, קומדיה זה טרגדיה מרחוק. זהו, אז ולכן אם פעם אנשים עמדו על במה ולבשו כמו בקומדיה, בתיאטרון יווני, כמו שאנחנו חווים תיאטרון קלאסי, ויעשו איקס דברים, והיום אפשר להתחבר מזה כאיזשהו מסורת, או מישהו מכיר מסורת אחרת, אני יודע, תיאטרון נו או קבוקי יפני, שמאוד מאוד לא פשוט להיות חלק ולהזדהות עם זה אם אתה לא מכיר תרבות יפנית. אז גם היום התיאטרון הוא ממש שילוב של כל מה שעד כה הובהר מתרבות לתרבות, מה שהבנו או לא הבנו, ובתוך זה בן אדם מה עד כה הוא הבין על עצמו ועל הסובב לו. זהו, זה בעיקר. אז מה פה תרבות? אמרתי תרבות, תיאטרון, תרבות, עתיד וזהות. איכשהו
הרגשתי שזה החיבור שאני יכול להתייחס אליו. רגע, אני אחליף פה. פתאום זה הפסיק לעבוד, לא חשוב. אז תיאטרון זה איזושהי, זה ספירה שהיום יש יותר ויותר אמצעים להרחיב ולהעצים חוויה, גם אם זה חוויה המונית, וזה שאנחנו גם עושים את זה בזום, אז אפשר להבין שקל מאוד היום להישאר בבית ולראות מופעים או הצגות מול מסך. ועם זאת, הדבר החשוב שאני רוצה להתייחס אליו, גם בעתיד הערך של המופע חי סביר להניח יישאר אותו דבר, כי יש אפילו היום המציאו מונח כזה שאומר לספקטקל ויוון, בצרפתית בסך הכל מופעים חיים, וזה משהו שקשה להאמין בו כשאנחנו ככה יושבים והכל כל כך מוחשי, אבל בעצם מיד מבינים למה זה כשמגיעים למופע תיאטרון או כן בתיאטרון ומרגישים את החום הזה שעובר ישירות, את החום, איך שתקראו לו, איזושהי אנרגיה שאנשים חווים במקום ברגע עצמו, כשהגוף נוכח בתוך החלל הזה שהוא כולו התניה, שבעצם אנשים על במת תיאטרון בכוונה מרמים את האנשים שיושבים, ואנשים שמרמים אותם הם יושבים שם והם באו כדי שירמו אותם. אז זה מוסכמה כזאת מאוד אנושית, כי אנחנו חיים, בן אדם זה יצור של סיפורים, הוא חייב סיפורים על עצמו, הוא חייב סיפורים, וסיפורים האלו הם צריכים להדהד לו, להדהד לגוף, וגם צריכים להדהד לנפש. ובתוך נפש, אני לא רוצה סתם לפזר מונחים, אבל זה משהו שאני יכול לייחס לעצמי, איזשהו סיפור שקל לי להקרין על עצמי. היום גם כמו בעולם של אומנות פלסטית, אני חושב שתמיד אנחנו לא, אומנות היא לא משחזרת מציאות, היא חוזה איזושהי מציאות ומגלה משהו שאנחנו לא רואים במציאות שקיימת, אבל היא משתמשת בסימנים. זאת אומרת, אם אפשר להעביר את זה בשפה, גם היא שפה בעצמה לא ברורה, אבל החיבור הרגשי שלנו הוא ברור, אז בזה איך שאני מבין האומנות מתקיימת. ולכן התיאטרון הוא תלוי תרבות, ותרבות היא תלוית זהות, וזהות היום זה לא יודע איך פעם, אבל היום במיוחד זה משהו שהוא תערובת. אז אני נגיד דוגמה טובה, אני גם תערובת של זהות, וגם שמתי, בשביל להזכיר לעצמי, שמתי חליפה מזהות אחת שלי ומתחת זהות אחרת, ופה בגדול יש איזו זהות שטוענים שזה זהות של הרבה אנשים אחרים, שזה המקור של זהות האנושית, ומה שהאמן עושה בעולם, במקצוע שלו, הוא מתעסק בשאלות זהות. אז הוא כל הזמן שואל, כמו בניר וגלת, השרקן, הוא אומר, מי אני, מה אני? זהו, זה מהות המקצוע. אז בעולם שבו חלק מהזהות ייתכן ויהיה לא רק בן אדם, אלא, לא יודע, מכונה, איזשהו חלק, אולי יהיה חלק פיזי בתוך המנגנון, מנגנון של בן אדם שהוא כבר לא אנושי לחלוטין, וזה עדיין, זה גם חלק מהזהות, כמו שתל זה גם חלק מהזהות,
זהות, אפשר לראות אותה כרצף של צלקות, למשל. אז בעצם כל הצלקות שלי, או צלקות של בן אדם, אלו הם סימנים של זהות. זה מה שעושה אותי כמו שאני. אז דיברתי על החום האנושי והמופעים חיים, ואני משער שהיום קל להישאר בבועה ובלי לצאת מהבית, גם לחוות מלא דברים מרהיבים, אבל גם כמו להיות חלק של התווספות של אנשים באופן כללי, למען התווספות או למען איזשהו תהליך חברתי. אז גם מופעים חיים זה איזשהו צורך אנושי, שאני גם מקווה, גם משער שהולך להיות, אם כי יכול להיות פחות פופולרי, אבל גם היום זה כבר פחות פופולרי, לא כל אנשים הולכים לתיאטרון, כי זה גם מתחלק, אני משער שזה גם מתחלק, יש אנשים שהולכים לתיאטרון, ויש אנשים שהפולחן שלהם באופן ישיר זה אחר, ויש אנשים שהפולחן שלהם ספציפית זה תיאטרון, הם הולכים לתיאטרון, כמו שאני לא יודע, אנשים נוצרים הולכים לכנסייה ביום ראשון. אז איך העולם הולך לשכלל את האני והזהויות? באיזשהו אחד הפרקים שמעתי, דיברו על עניינים של זיכרון, שבעצם אנחנו נוכל לדעת יותר על עצמנו בעבר, על מאיפה באים, מאיפה אנחנו מגיעים, על עצמי לפני 10 שנים. הרי בעצם הזיכרון הוא מאוד, זה דבר שמתעתע את הבן אדם עצמו, והרבה פעמים אתה לפני 10 שנים, הזיכרון שלך הוא מתעוות, לא באמת יודעים מה אתה, אולי גם אין צורך, אבל המנגנון הזה של זיכרון עצמי, המשאבים האלו של להתחבר יותר לעומק של מה שאתה, זה יכול לעזור גם לאנשי תיאטרון, וגם בעצם זה סוג של להעצים את החוויה האנושית. חוויה אנושית בתיאטרון, בליצנות, בטוח חוגגים את הבלתי שלמות שלה. כן. אז בעצם באיזשהו ספר עתידני, כשהייתי ילד, אז קראתי שנפגשו שני ילדים נפגשו, ואחד מהם בא מהעתיד, וילד אחד מההווה, אז הוא התעצבן באיזשהם נסיבות על הילד עתידני, ואז הילד עתידני מהעתיד, הוא אמר לו, נראה לי שאתה צריך ללכת איתי לחדר של רהיטים. והם הלכו לבית, ושם היו הרבה רהיטים, ואפשר היה לשבור אותם. בעצם זה מין פרקטיקה כזאת להוציא עצבים, אז אתה הולך במסודר, יש ממסד כזה שאתה הולך ושובר שם רהיטים עד שאתה נרגע. אז זה אחד הפרקטיקות, נגיד, עתידניות, שאני חושב שהיא מצוינת, ואני גם הייתי בכיף תורם כל סוגי סיפוק שיכול להביא את הדבר הזה, גם אתה חוגג אי שלמות שלך, וגם אתה בעצם מותר לך לא להיות בקו עם הנורמות, כי הנורמות זה גם משהו מאוד, זה משהו שמאוד משתנה, ואין איך לשלוט על זה, אבל המנגנון התמים זה הילד שאומרים ילד או ליצן, זה בסך הכל איזשהו מנגנון התמים של בן אדם. לא הבנתי איך זה עובד, אבל תנו קצת לנשום או ליהנות. גם במסגרת של
של מה שיש לי כרגע. לפני אני לא הבנתי מה הולך להיות, זה נראה לי מתייחס לרגע, אני לא מבין מה קורה באמת, אני לא כך מבין את המציאות, אני לא כך מבין את העתיד, אני פחות מבין את העבר, וככל שהוא מתגלה לי אני פחות מבין אותו. אז מה שנשאר לי זה, יש לי את זה ואיך אני יכול ליהנות מזה. לא יודע, אני אעשה מוזיקה עתידנית למשל, כן? אף אחד לא הבין את המוזיקה הזאת, אבל אני עדיין שואף להביע את עצמי, אוקיי? זה פחות או יותר עד כה בין בן אדם שהוא בן אדם צד ומצייר במערות ציידים קדומים וכל מיני כאלו דברים לפני החברה האנושית גדולה, ועד היום עדיין אותו מנגנון אנושי הוא מחפש לחגוג את האנושיות שלו בצורה כזאת של יצירתיות ובצורה של טוב, הבנו. אז הבאתי פה כל מיני דוגמאות של מה בעצם עד עכשיו שמור בנו. זה בכל זאת, בין זה לזה זה אותו בן אדם, פלוס יותר נורמות, פלוס יותר טכנולוגיה, פלוס יותר הבנה על איך שהכל עובד, אם כי לא עד הסוף. ויש שאיבה, כמהה לשלמות, שכנראה זה גם דבר מוגבל, ואת המוגבלות הזאת ואני והטעויות שלי והצלקות שלי, זה מה שבונה אותי בן אדם עתידי, אני לא יודע, רגע מעולם הרפואה, הנוירוזות שלי, פסיכוזות שלי, זיכרונות שלי כאיזה גוף היסטורי. בתוך זה איך אני מנווט, ומה איך זה יהיה בעתיד. אז אולי בעתיד יהיה גם, יכול להיות שזה יתמזג עם העולם הטיפולים, כי זה כל הזמן מנסה להתמזג עם עולם הטיפולים, כי אומנות זה גם טיפולי, ולכן אפשר גם מביאים אומנות עד הבית. לא כל אנשים רוצים ללכת בפומבי, ללכת ולשבת בתיאטרון, אז עושים תיאטרון גם פרסונלי, יש פסיכודרמה, דרמה תרפיה ודברים כאלו שהם בעצם אנשים שהם קשורים למשחק, מטפלים הם כאילו בעצם המטפלים. יש טיפול, היום יש טיפול במחול, טיפול בתעסוקה בעצם באומנויות פלסטיים. אז גם יש טיפול בליצנות היום, נכון, יש את הליצנות הרפואית שאני חלק ממנה, ובתור אחד שהוא מטפל בליצנות אני מוסמך לבחור את גישה שלי ואת הדרך, את האומנות שבה אני הולך לטפל באותו רגע באופן מיידי. זאת אומרת, לי יש איזשהו סקאלה, אני מתעסק ב-X אומנויות, ואני בתור ליצן פרסונל, ליצן כמקצוע על במה או ליצן רפואי, מתעסק בצלקות, מתעסק בגבולות, גבולות זהות ובגבולות באופן כללי, וכל גבול יש לו איזשהו פוטנציאל למתיחה או פוטנציאל לשימור או פוטנציאל להתמזגות. אתה לא צריך גבול פה כבר, פעם היה צריך גבול לאנשים שנולדו בצפון, צפון המדינות הצפון, אז גבול להתקרבות בין שני הגופים שלא מכירים זה 2 מטר, וקידה זה מספיק לאנשים שנולדו במזרח התיכון והם
רוצים להגיד שלום, אז הם יכולים גם להתנשק וגם להתחבק, הם שוברים את הגבול הזה בשנייה ואין בזה שום סכנה על פניו. אז כל הדבר הזה הוא דבר יחסי, זה הקודים, גבולות של קודים, ואיך שאנחנו מבינים אותם, ועל התפר הזה אני מתקיים כאמן, ועל התפר הזה אני מאחל שהתפר הזה הוא יהיה יותר משוכלל, והוא יותר עשיר, ויהיה לו יותר נגישות, ויהיה יותר כלים ללמוד. היום יש יותר כלים ללמוד את זה, יש פחות מוטיבציה ללמוד את זה עד שלא נותנים לו שם מספיק אטרקטיבי, אבל בגדול כמו אמנויות הבמה זה אמנויות שעל על יסודם נבנה הרבה מסורות, הרבה טרדיציות, כי זה אומנות של להציג כל דבר, כמו אומנות הפולחן, כל פולחן, אז ככה גם כמו שכל אומנות צומחת על הפילוסופיה הקיימת, ועל כאילו על מדע, מה אנחנו יודעים כרגע על היקום, ככה גם כל אומנות היא מתבססת על מה שכבר נבנה. והיום העניין הזה של החיבור ישיר והמקורות זהות, זה עוד איזשהו תחום שאני מאחל לו לפרוח לכיוון עשיר יותר, כי בסך הכל אנושות, אם הכל ילך איכשהו בסדר, היא יותר מחוברת ויותר מזדהה אחד עם השנייה, אם אפשר להגיד ככה. זהו נראה לי, לא יודע מה עוד צריך להגיד. אם יש לכם שאלות, אני רואה שאנחנו ככה, יש פה עוד 2.5 דקות, אז יופי. אני חושב שדי כיסיתי את מה שרציתי להגיד, אם מובן מזה משהו, אז ואם יושר, אני אשים לי תאורה אחרת. טוב, א', מרתק. אף פעם לא חשבתי שאני אצלול כל כך דרכך לעולם הזה, ובזמן כל כך קצר להבין איזה מורכבות קיימת בתוך העולם הזה, עולם התרבות, אבל ספציפית בתוך עולם הליצנות. אז זה מדהים לראות את השתקפות החברה שלנו בעצם דרך עיני הליצן. אני חושב שבעתיד, כמו שכנראה לא משנה מה יהיה, תמיד יצטרכו רופאים, כי תמיד יהיו אנשים חולים בצורה כזו או אחרת, לפחות באנושות שלנו היום. מה שאני מבין ממך היום, כל עוד תהיה אנושות, תהיה ליצנות. כי זה אחד מעמודי התווך שאנחנו ממש צריכים אותו עבורנו, כבני אנוש. ורציתי לשאול אותך, אנחנו נמצאים כבר תקופה, אני חושב, ארוכה מאוד, בין שתי קיצוניויות. קיצוניות אחת זה כאילו העולם נעשה אחד, האינטרנט מחברת את כולם, כולם דומים לכולם, כולם יכולים להציץ ליטרלי לשכן בארצות הברית, ולא משנה, בכל מקום בעולם. אז אנחנו די הופכים להיות עם תרבות מאוד דומה. בעיקר הדור הצעיר שגדל על זה. מצד שני, יש תולדה של הרבה קיצוניויות, שרק מקצינות אותנו, ואנשים מנסים לשמור על הזהות שלהם אולי הקודמת. אז איך אתה רואה את הליצנות פועלת בתוך המקום הזה, בין שתי הקיצוניויות האלה? כי אמרת שהיא מאוד הרי משקפת את התרבות ואת האנושות, אבל יש פה ממש דברים שמתנגשים. אז הליצן העתידי, איך הוא יהיה שם? אני מבין שיש לי חצי דקה לענות על זה, אז אני יכול להגיד אני אתחיל מהסוף. החיבור גודל, אבל גם התחושה של בדידות, כי בעצם אתה לא יכול באמת לגעת אתה לא יכול לקצר את התהליכים, אוקיי? לקצר תהליכים של הבנת אנושות זה אשליה, כמו אשליה אחרת, שאתה רואה דברים אבל הם לא באמת שם.
אז כמו שאמר המורה שלי, מישל דלר, הליצנים אל דאגה, אנשים חיים יותר ויותר גרוע, תמיד יהיה לכם עבודה. הוא היה קצת ציני, כן. זהו, נראה לי טוב, נגמר. טרח, כמו שאומרים. ויטלי, המון המון תודה, שמחתי מאוד, ושיהיה לנו תודה רבה, תודה רבה על בוקר טוב. ההזדמנות, ניפגש בשמחות. אמן.